באמת צורקים, כי צריך להביא שההשקעה, ואנחנו מוכנים להשקיע הכל, לתום את כל מי שאתה מבין איזושהי פעידה שהוא היה בה, איזשהו רמז, איזשהו מוביל שיכול להגיד שהוא אכן היה שם מישהו שמכיר אותו, בואו נפנה שוב אל ציבור המאזינים והמאזינות שלנו. אם מישהו ראה שם הורים מדימון החשובים בהתעללות בשני ילדיהם הפעוטות, כבר אי אפשר לשמוע את הסיפורים האלה, זה פשוט נורא, כל התעללות. ספר מה קרה כאן לשני הילדים המגולים האלה. אז שני הילדים הם בעצם פעוטות כאמור, בין שנתיים לבין ארבע, ומי שהשגיחו עליהם עד אתמול בעצם, הם בני זוג בני 30 מדימונה. מסתבר שהילדים הם הילדים של האישה, והיא גורה עם בן הזוג שלה בדימונה. עובדת סוציאלית הגיעה לבני הזוג בגלל סיבה אחרת, ואז על החשד שיבקים את הילדים, או הוא או היא או שניהם, אולי החבלות שנמצאו על גוף הילדים הן מסיבות אחרות, אבל הילדים היו מכוסים בחבלות, אלה שגרמו לחבלות, וניסו גם עוד לטשטש את זה באיפור אחרי מכות קשות שספגו שני הילדים, בין שנתיים ובין ארבע. אסף זלוף, תודה רבה. תודה. ורד בן, כתבתנו שלום. שלום אסתי, אני חוזרת אליכם עם עניין נוסף. מטרידה הוא סדרתי, מטרידה מיני סדרתי שנחשף ונחשף בעקבות הבקשה שלך לחשוף אותו. אנחנו הגשנו הבוקר בקשה להטיל את פרסמת הגורם שלו, עדיין לא קיבלנו את החלטת בית המשפט, אבל בעוד זמן קצר צפוי בעצם דיון שני בבקשה שנייה של המשטרה להאריך את מעצרו, ואסתי, אנחנו יכולות לומר שבידי חוקרי תחנת בית שמש עד כה יקבלו לפחות 7-8 תלונות ממה שאני מבינה נגד אותו תושב בית שמש כבן 20 שנעצר ביום רביעי בקשה למעשים מגונים להטרדות מיניות של נערות וצעירות ונשים במרחב הציבורי בסמוך למרכזי קניות וגם באחד המקרים בתוך מרכז קניות. שמו כאמור עדיין נתון בפרסום, אבל אנחנו ביקשנו להציג לפרסום את זה בשל החשיבות הציבורית. ובואי נשמע את מורן, תושבת בית שמש, שמספרת על האירוע שהיא וחברתה חוו באמצע היום, לאור יום, באחד הרחובות בבית שמש ביום רביעי שעבר. היינו שתנו בדרכנו לעבודה, זה אותו לא רוצה סיגריה, אמרתי לו מה, ואני רוצה לו סיגר ממני לא. אני רוצה לענות אותה. עכשיו תחליטו ביניכם, היא רוצה להיות הראשונה. מה זאת אומרת, אני רוצה לדעת גם לבטיסי, וכי לעשות תנועות, וחברה שלי מסכנה נראה לי בהיריון. אמרתי לה, תרזי, החלפתי אותה, ואני אמרתי כאילו בצד השני שלא יעשה לה משהו. ואז קלטתי שהמצב לא נורמלי, אהבתי על הפתיק, והתחלתי שאלה רקע הנפשי שלו, לאחר מכן משוחרר, ואז על פי החשד הוא המשיך במעצר ונעצר כאמור ביום רביעי, אחרי האירוע ששמענו עכשיו, ובעקבות גם דיווח של משפחתו על איומים שהוא השמיע כלפיהם. חגית בן עזר, חברה במועצת הנשים של בית שמש ופעילה, היא נחשפה למעשים, פרסמה פוסט בפייסבוק ומספרת על הפניות שקיבלה מאז באותו ערב דואג לחבר אחד כזה. כן, וכאמור הוא שוחרר בבית החולים איתנים ביום שני, וכאמור הוא נעצר שוב ביום רביעי, וכעת המשטרה מבקשת להאריך שוב את מעצרו. עורך דין אורלב ברוך היא אמרה לנו שהחקירה נפתחה, ואומרת לו, עומדת לו, חזקת החפות אסתי. ורד, תודה. תודה. העיצובים היום במערכת החינוך הגיעו לחיפה והאזור, הלימודים שם התחילו ב-10, השר מתן עדיין זוכר את האישית מהכתבנו לעני חינוך עם עדכונים. כן, שלום אסתי. פגישת המשא ומתן האחרונה התקיימה אתמול אחר הצהריים במשרד האוצר בירושלים. יש שהגדירו אותה יפה בן דוד, מכירה אותה עדיין גרירת רגליים של האוצר, זאת אומרת שהם לא באו עם שום הצעות קונקרטיות. מצד שני, אני יכול לספר לך שגורמים שאני משוחח איתם אומרים שבכלל אתמול יפה בן דוד נקבע שהפגישה אתמול הייתה אמורה להיות שהיא אמורה להציג שם דברים. פחות מן הצד של האוצר, בכל מקרה, שני הצדדים, ככל הנראה, אנחנו לא רואים יותר מדי אופטימיות, ולכן בהסתדרות המורים ממשיכים בצעדי המחאה. היום בבוקר בחרו בחיפה והאזור, כל מחוז חיפה, להתחיל את הלימודים. בעצם השרה, אני חושבת שהם יציגו שעתיים האלה, הם לא שם ולא אחד, כן גורמים להוריד יחוס עליהם, יש לך זה, זה הרבה שאני לא יודע, אני לא מעניין לדבר. זה בטח נעשה עכשיו. שנה, שכל כך הרבה קורונה, ששנתיים לא קלות, ובמשך לפי השעתיים האלה, שבוקר, זה כאילו נראה לי שקצת מביך בשבילהם. כן, אז תצעדי מחר נוספים צפויים בימים הקרובים, הפגישה הבאה במעצר לבין הסתדרות המורים,
רק ביום חמישי. אנחנו ממשיכים להתעדכן כל הזמן איתי, תודה. אחת ועוד 27 דקות. אני מגיע הביתה. אני יורד מהמחד הביתה. אני הולך הביתה, סביב כשמירה על האינטרסים האיראנים, לא מעוניינים להתעמת עם האיראנים כדי להבטיח את האינטרסים הישראלים. עוד אמרו מקורות יודעי דבר לרחבר כי מספר גדול של חברות ישראליות בסוריה בחודשים האחרונים לא פגעו במטרות הטיפיות, אלא פחת אותן תקופות הייתה להרוס ולפגוע כדי להפעיל לחצים נוספים על סוריה ועל העם הסורי. בעניין נכנס יש היום שיח על תחילת התגרשות החלטה לאירוע מאזני ההרתעה בין סוריה ובארץ אחד לישראל מנגד, ולמרות שהסבלנות האיראנית ארוכה דיה ברמה האסטרטגית, התפיסה היא שהרבנות הישראלית כך, לשון הדיבור, ציר ההתנגדות לישראל, איראן, חיזבאללה וכולי, לשוב ולהפעיל תוכניות לתיקון מאזני ההרתעה כך, לשון הידיעה. אם לשון של איום בסופו של הידיעה הזאת היום בלחפה,
שאתה תשלם לי, אם אני אביא לך מזומן. תשמע, תראה, רשום בעד ערב. במשרד הארץ, אני אכל עוד את מיטו זה רשום. אין להם פסים, אין להם שום דבר. אני מזמין אתכם להצטרף. תואר שני וניהול מערכות בריאות. לא צריך לשלם, דרך האינטרנט. אז אני אגיד לך, כתוב, תעבוד, רשום ועדת ערר, משרד הבריאות, מכון הרפואי. צריך לשלם 1,103. בסדר, ביי.
למשל, שהיה לך את העבודה. Я не знаю, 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 я не знаю
מה אתה רוצה? טוב, אתה יש לכם את זה.
יגאל עושים לחברה. יגאל עוד חודש. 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 יגאל עוד חודש